שרון זייד, שרון זייד הוא מנכ"ל האוניברסיטה, בסדר? הוא כרגע הגורם האמון על האירוע, אחראי על האירוע, הרקטור שלנו נמצא בחו"ל. בסדר? אני דיבר, שוחחתי איתו ממש לפני חצי שעה. לא הבנתי, יש פה בחור יורך של חדש, הוא מחליט מי נכנס לאירוע ומי לא? זה אירוע לקהילת הסטודנטים. בלבד. והביטחון צריך לזה. לקהילת הסטודנטים, זאת אומרת, סטודנט באוניברסיטה יכול להיכנס. סטודנטים באוניברסיטה בלבד יכולים להיכנס, כולנו פה סטודנטים. למה אנחנו לא יכולים להיכנס? אני מבקש לדעת, אלון, למה אתם אוסרים עלינו להיכנס לאירוע שמתקיים באוניברסיטת חיפה עם חשמל ומזגן ותאורה שאנחנו משלמים אותה? כרטיס סטודנט, מה שקורה פה זאת אכיפה בררנית. כרטיס סטודנט, אתם אוכפים פה בצורה בררנית מי אתם רוצים להיכנס ומי לא. אם אנחנו מפריעים באירוע, זכותכם להוציא אותנו. אבל זכותנו להיות שם ולשמוע מה מדברים באולם, באוניברסיטת חיפה. במוסד שאנחנו לומדים בו. אז אלון, אם תוכל, ברשותך, או כמובן אילן, דובר האוניברסיטה שהתחיל לעלות, לצעות, זה בדיוק הזמן, באת בזמן הנכון. אז אולי תענה פה גם לתקשורת, הם גם מגיע להם לדעת את השרבובים של החוקים והתקנונים שאתה אפילו לא יודע להגיד לנו איפה הם נמצאים במקור. אז בוא תסביר לנו, אחרי ששמעת את ההקלטה שהשמעתי לך, ששרון, שכולם שמעו אגב, ששרון אומר שזה אירוע לקהילת הסטודנטים באוניברסיטה בלבד, מדוע נאסר על כולנו סטודנטים באוניברסיטה להיכנס? זה אירוע של תא חדש, כמו כל אירוע סטודנטיאלי אחר, זה לא אירוע של אוניברסיטת חיפה, ההבטחה היא של אוניברסיטת חיפה, האולם של אוניברסיטת חיפה, מנכ"ל אוניברסיטת חיפה יושב באולם, דובר האוניברסיטה נמצא פה, מנב"ט האוניברסיטה נמצא פה, זה אירוע של אוניברסיטת חיפה תחת אישורה. אולי מי שארגן את האירוע זה תא חדש. אם אתה רוצה לצעוק אז... זה תא חדש שארגן את האירוע, זה לא אירוע פרטי. אז למה אנחנו סטודנטים לא יכולים להיכנס? זה אירוע של תא חדש. כן. לא אירוע של אוניברסיטת חיפה. מנחה אותו מרצה אוניברסיטה, לא? זה לא אירוע של אוניברסיטה. זה אירוע של תא חדש. חשוב שאתה אומר שזה לא אירוע של אגודת הסטודנטים למנוע את הבלבול. מצוין! אני לא פה כדי להגיד שזה אירוע שלנו, חלילה לא הייתי רוצה לעשות את זה. לא, אבל זה גם לא אירוע של האוניברסיטה. מזה אתה מתעלם. האוניברסיטה אבל נתנה... זה אירוע שהאוניברסיטה אישרה, זה אירוע שהאוניברסיטה אמונה על הביטחון, על המקום, על כל הדברים. אתה נמצא פה, אתה דובר האוניברסיטה, איך אתה אומר לי זה לא אירוע שלהם? אז מה אתה עושה פה? אתה דובר גם של חדש? זה אירוע של תא חדש, כמו שאתה יודע היטב, כמו שכולם יודעים היטב, לפי חוק זכויות הסטודנט, שאתה מכיר היטב. מכיר היטב את החוק. כן, אז אנחנו מחויבים לאשר כל פעילות של תא סטודנטים. לא התלוננו על האישור, התלוננו על הכל הדבר להיכנס. חבר'ה, שנייה אחת. חוק איסור אפליה במוצרים ושירותים ציבוריים, הם מקבלים ממכם כרגע שירות ציבורי, הם תא פוליטי באוניברסיטת חיפה, הם מקבלים ממכם שירות ציבורי. אני סטודנט באוניברסיטת חיפה, אני רשאי לרכוש את אותו שירות ציבורי, ושאני בא להיכנס עם כרטיס סטודנט שלי, אתם מונעים ממני בכוח הוא מונע ממני להיכנס. איך זה? אני יכול לחזור כל פעם. אתה יכול לחזור על הדברים. אתה כמובן יכול להמשיך ולחזור ולהגיד שהאירוע של אירוע של תא חדש. אנחנו לא מצליחים להבין את הקשר, למה אנחנו לא יכולים להיכנס לאירוע של תא חדש. איזה תקנון? איזה תקנון? אני לא יודע את הסעיף. אבל זה הכי קל להגיד. שנייה, רגע, אני מוריד את הכיפה, אני יכול להיכנס עכשיו? רגע, שנייה, אילן. איך אתה יודע להבדיל? אני לא יודע להגיד. אני רוצה להגיד להגיום הנקבה. אילן ידידי. בגלל זה האירוע של תא חדש, הוא לא אירוע שלי. האם מוגדר באירוע שרק מוסלמים נכנסים שאתה מונע כניסה? אנשים שרוצים להפקיד להגיום הנקבה. אילן ידידי. תא חדש. האירוע, ואני אגיד את זה בפעם, זה שתצעקו עשר ותצלמו אותי מכל זווית שהיא, האירוע הוא של תא חדש, אנחנו מחויבים לאשר אותו. כמו, למה אתם מחויבים לאשר? לא, רגע, תנו לי, תן לי את זה. הסטודנטים הבאים של 2025 רוצים לבוא לאוניברסיטת חיפה, כי זה מה שתקבלו. אתם לא יכולים להיכנס אם אתם לא יהודים, אם אתם יהודים. אבל יש יהודים באולם, למה את אומרת את זה? זה מגיע להגיד את זה. אז תיתן לי להיכנס. אני אמרתי שכן מכניסים, ואף אחד לא שאל, אם זאת התחושה, שקיבלנו, ולכן אני חוזר עכשיו שאלה פשוטה, מי יכול להיכנס?
אנחנו מנסים לברר. לא, שאלה, מי יכול להיכנס? אני לא יודע. אנחנו כולנו רוצים להיכנס ומונעים מאיתנו. מי שתח חדש מחליט. יש יושב ראש תח חדש, מר עודאי. אבל הוא מתח חדש, מי יודע? אין לו רשימה. אין רשימה, לא, לא. זה על בסיס הצבעה. אתה מכיר את המשטרים החשוכים, האפלים, שהיו עושים אתה לפה ואתה לפה? זה בדיוק מה שקרה פה מקודם, לפני רבע שעה. ישב בחור, יושב ראש תח חדש, מר עודאי, ישב והצביע עם האצבע. זה נכנס, זה לא נכנס. אז אירוע פרטי. אירוע פרטי, אירוע מוזר, אנחנו לא מצליחים להבין מדובר האוניברסיטה מה קורה פה. שתי הרגע, אנחנו גם פרסמנו את המכתב ששלחת לשר החינוך. שר החינוך הגיב? שר החינוך עדיין לא הגיב. נמשיך תכף.